גשר הוא ארגון חברתי שמנסה להפוך שסעים לגוונים. מי שהיה בגשר פתאום מבין שאם הוא רואה אנשים שונים ממנו, הוא רואה בזה משהו משלים, משהו מעשיר ולא משהו מאיים. לתחושתי אנחנו הולכים ברחוב ולא רואים אנשים, אנחנו רואים זהויות. ואני חושבת שגשר מבקשת מאיתנו לא ליפול אל תוך פוליטיקת הזהויות, אלא באמת לראות בני אדם. בגדול, המטרה זה לעודד הקשבה, לעודד שיח שהוא מכבד, שהוא מאפשר. אתה רואה על האנשים שזה שיח שהוא קצת שונה ממה שרגילים. אני ממש מרגישה שאני כזה מתרוממת מזה. זה אנרגיה מיוחדת שיש רק במפגשים של גשר. המטרה היא באמת ניטרליות. באמת אין איזה אג'נדה נסתרת. האג'נדה הנסתרת היא לגשר, להכיר. אני לא מכיר עוד פלטפורמה שבעצם מביאה את הדובר החרדי לתוך הבית ספר החילוני, המיינסטרימי החילוני, ומכינה את השטח בצורה מאוד מאוד נעימה, לבוא ולדבר על הדברים בצורה טובה ונינוחה. יש לנו אין סוף מנגנונים ודברים שפועלים עלינו ופועלים מתוכנו, שלא תמיד מאפשרים לנו באמת לשמוע. ופה הצלחנו לייצר תרבות כזאת של הקשבה, שאני עובד קשה כדי לשמוע ולהרגיש את האדם שמולי, וכשהרבה אנשים עושים את זה בסביבה מסוימת, זה פשוט יוצר איזושהי אטמוספירה כזאת, שאתה יודע שאתה לא צריך לחשוש או לחשוב על כל מילה. אנחנו עושים תוכניות שעוסקות ביהדות התפוצות, כולל משלחות לקהילות יהודיות ברחבי העולם. אנחנו צריכים לבנות את אותו גשר כל כך חשוב, שיש מכאן בישראל אל יהודי התפוצות וחוזר. אני חושבת שזה מאוד חשוב לאנשים שמקבלי ההחלטות, לפתוח את הראש ולחזור עם סימני שאלה, ועם כעס ועם צחוק. ועם חוויה. מפגש אנושי מלמד, מעשיר, ושולח אותך לעסוק בשאלות של שורשים וכנפיים. ובסוף זאת האחריות שלנו לשמור על הקשר הזה, הוא קשר מיוחד וחשוב. אחרי שהמשתתפים שלנו חוזרים מהמשלחת, הם מתחילים לפעול בתחום. אנשי תקשורת, אנשי חינוך וכן הלאה וכן הלאה. וכך אנחנו רואים עוד ועוד מעגלים שנחשפים לחשיבות הקשר עם יהדות התפוצות. המשאלה שלי היא שתהיה פה חברה שיודעת להקשיב. שאנשים בה יודעים לקבל את האחר ולשמוע את האחר. והקבוצות השונות יראו בגיוון יתרון, לא יראו בזה איום. חברה לא כוחנית, חברה סובלנית, חברה סולידרית, גם כאן בינינו בארץ, וגם אנחנו כעם יהודי בכל התפוצות. ולהיות חברה טובה, חברה שרואה אחד את השני ונעים להיות חלק ממנה, ולייצר פה מקום טוב.